אכפת לך לנהוג, אני רוצה לדבר עם דריה מהדרך. בטח. ואז מה? איך נדע למצוא אותם? אז אני לא מבינה, מה חשבת? זה הכביש היחידי שמוביל לכפר חרצית. נחכה להם פה עד שנראה אותם עוברים, ואז נעקוב אחריהם, נראה בדיוק לאן הם לוקחים אותם. אוקיי. אחלה רעיון. אתה דואג לה? את לא. ברור. הלוואי שהיית יכולה לעזור יותר. את עוזרת המון. תודה שבאת איתי. בטח. אני עד לא יודעת אם סתם לחכות בזה רעיון טוב. מה, אולי יש להם דרך אחרת שאנחנו לא מכירים? או שהכניסו אותה לרכב שאנחנו לא נזה איזה... בסדר, בואי, בואי נחכה פה כמה דקות. אוקיי. פסה שלא הבאנו מים. יש לי בקבוק בתיק. בבגז. אין עלייך. אני יודעת. צאתי.